ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם יברך אתכם בכל מכל כל. אנחנו בעזרת השם, השם יעזור, השבוע, יום העצמאות, יום שבו נעשו ניסים גדולים לעם ישראל. אנחנו ביום הזה רוצים להודות ולהבין יותר לעומק מה קרה ביום הזה? למה יש לו מעלה? למה יש לו חשיבות? מה הערך הגדול שלו? אז כדי להבין את זה, נתבונן במקורות חכמנו ז"ל, ונראה שיש בזה משהו גדול. כתוב, אמר שמואל, אומרת הגמרא, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. מסביר רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, אומר שיש שלבים שונים בתהליך של עם ישראל. מביא דוגמה מהגמרא שאומרת שבשנת היובל משתחררים העבדים ומשתחררות השדות. זאת אומרת, אם אדם נמכר לעבדות, והוא עבד שנרצה, עובד עד שנת היובל, אז הוא עובד ואמור לכאורה להשתחרר בראש השנה. אבל כתוב בגמרא שהוא לא משתחרר בראש השנה, אלא משתחרר ביום כיפור. מה קורה בינתיים? כתוב מראש השנה עד יום כיפור, יושבים העבדים והם מקבלים חצי שחרור. מצד אחד הם לא עובדים, מצד שני הם לא משוחררים. מראש השנה עד יום כיפור, בשנת היובל, העבדים מקבלים חופש מסוים, יושבים ואוכלים ושותים וזה, אבל לא משתחררים לבתיהם, רק ביום כיפור, בתקיעת השופר, העבדים משתחררים והעבדות, השדות חוזרות לבעליהם. אומר רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, זה סימן לימות המשיח, שבימות המשיח התהליך הוא גם כן לא יהיה בבת אחת. לא בבת אחת, גם ביציאת מצרים כתוב שבני ישראל נשתחררו מהשעבוד של המצרים מראש השנה. כתוב בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים. הם לא השתחררו בראש השנה, זה חצי שנה היו במצרים, לא עובדים, אבל לא משוחררים. בחצות ליל פסח, אומר להם פרעה, קום וצאו, נכון? בין לבין, הם קצת השתחררו, קצת, לא, כל מכה הם מרגישים טיפה יותר משוחררים. ביוד ניסן הם מושכים את הכבש, זה עוד תהליך שחרור. בפועל הם יוצאים רק בתתוו ניסן בצהריים. אז תהליך השחרור הוא לא בבת אחת, אומר רבי יוסף חיים, גם לעתיד לבוא, זה לא יהיה בבת אחת. יש כמה שלבים, יש שלב שבו עם ישראל מקבל קצת חופש, הוא לא עדיין משועבד, הוא נמצא בארץ ישראל, הטורקים שולטים עליו, הבריטים שולטים עליו, יש שיעבוד מסוים. רק אחר כך הם זוכרים לצאת משיעבוד מלכויות, אחרי 1880 שנה, צריך לזכור את זה. עד אי אייר, 1880 שנה היינו משועבדים. משועבדים לזה, משועבדים להוא, היינו משועבדים. שיעבוד גמור היינו משועבדים, וזכינו להשתחרר. מה קרה שהשתחררנו? קרו הרבה דברים חשובים. דבר ראשון, בתוך זמן מאוד קצר, עלו לארץ מאות אלפי יהודים. הבריטים לא הרשו ליהודים להיות לארץ. למרות שהם קיבלו מנדט בשביל זה, הם לא הרשו, היה ספר לבן ראשון, ספר לבן, אין רשות ליהודים לעלות לארץ. היו אוניות שהגיעו לארץ, לא נתנו להם לחזור, לא נתנו להם להוריד ילדים, החזירו אותם חזרה. לקפריסין, לכל מיני מקומות. הייתה אונייה אחת שהחזירו אותה טבעה עם כל האנשים. כשיהודים ניסו לברוח מהשואה מאירופה, הבריטים לא הרשו להם לבוא לארץ.
הייתה אונייה אחת, חזרה לאירופה, לקחו אותם הגרמנים, שלחו את כולם לאושוויץ. לא הרשו ליהודים עוד לארץ ישראל? ברגע שקיבלנו את השלטון, יהודים יכולים להגיע לארץ ישראל. אבל לא רק זה. כשקיבלנו פה את השלטון, היינו יכולים להילחם, להגן על חיינו. כשהיו פרעות בצפת, בתרפת, בחברון בתרפת. הבריטים לא שמרו עלינו. הם נעלמו, הלכו לישון. הערבים שהורגים ועושים כל עוול. והבריטים לא שמרו עלינו. ולא רק שלא שמרו, אם יהודי העז להגן על עצמו, שמו אותו בבית סוהר, תלו אותו. ברגע שזכינו להשתחרר משעבוד מלכויות, ישבנו לאויבינו שבעתיים אל חיקם, ועפנו אותם לכל הרוחות. זה קרה ביום שהשתחררנו משעבוד מלכויות. עוד דבר מאוד חשוב, הבריטים לא הרשו לנו להקים פה יישובים. תמיד הרב עליו השלום היה מספר איך בפורים הרב מוצפי הקים את הבית כנסת שלו. היה אסור ליהודים לבנות בירושלים. מה, יהודים לבנות בירושלים? מה הוא עשה? הרב תמיד היה מספר. שכר הפועלים בפורים, אמר הבריטים בפורים יודעים שזה חג, לא, עיניהם לא פקוחה. הביא פועלים, בכל פורים עבדו, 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 שמו זה, יצקו את הגג. הכלל היה אומר, אם יוצקים גג, כבר לא הורסים. באו הבריטים למחרת, אמרו, מה זה? אמר, באו המלאכים בנו. אבל מי צריך את כל התחבובה? אנחנו צריכים אישור מהבריטים לבנות בירושלים? מי זה הבריטים? מי זה עם חדש, המציאו אותו מה? עם מומצא. הם יגידו לנו לבנות, אתם אל תבנו בירושלים? הלכו לבריטניה, בונים בירושלים, בונה ירושלים השם, מתחי ישראל יכנס. זה בזכות מה? בזכות שלא שולטים פה אומות העולם, שולטים פה יהודים. אבל עצם הזה שאין שעבוד מלכויות, זה מעלה גדולה. כותב רבי יוסף חיים דבר מאוד מעניין. הוא אומר, כתוב, אני אקרא לכם את הדבר הזה, הוא אומר, כתוב, על מה אבדה הארץ, נצטק כמדבר מבלי יושב. אז הוא אומר הפסוק, אל עוזבם את תורתי. אומרת הגמרא, שלא ברכו בתורה תחילה, כולם מכירים את הגמרא הזאת. אומר, דבר זה נשאל לחכמים, לנביאים, לא ידעו. עד שהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו אמר. אז אומר רבי יוסף חיים, מביא בשם החידה. אומר, מה זה, חכמים לא יודעים? נביאים לא יודעים? הוא אומר, תירוץ מאוד מעניין. הוא אומר, השאלה היא לא על למה עם ישראל גלה מארצו. זה לא השאלה. השאלה למה ארץ ישראל הפכה להיות שממה. למה, על מה עבדה? הארץ. למה ארץ ישראל לא נותנת פריה כמו שהיה פעם? למה ארץ ישראל היא לא ארץ הצבי כמו שהיה פעם? למה זה לא קורה? למה הארץ השם? המלא עם ישראל חטא, יגלה. אבל למה, על מה עבדה הארץ? נצטק המדבר בלי יושב. זאת השאלה. והתשובה, על עוזבם את תורתי. זאת אומרת, התורה, יש תורה ויש תורתי. הם למדו תורה, אבל לא למדו תורה בדבקות, באהבה. כן, לא ברכו בתורה תחילה אשר בחר בנו מכל העמים. והארץ מטרתה שאנחנו נזכה לדבק בקדוש ברוך הוא, נדבר על זה תכף. אז אומר, אם ככה, לכן נצטה הארץ, כי לא למדו תורה בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, באהבה, בשמחה, בברכה מראש. הוא מקשר רבי יוסף חיים ואומר, אבל, טוב, זה נגיד לפני חורבן בית שני. אבל אחרי חורבן בית שני, היה פה רבי עקיבא, היה רבי שמעון, היה רבי מאיר, היה רבי יוסי. היו גדולים, תנאים, גדולי עולם היו פה. נו, הם ודאי למדו את תורתי.
הם ודאי למדו תורה כמו שצריך. אז למה עבדה הארץ? אומר רבי יוסף חיים, כי שאלתו פה גויים. כששולטים גויים בארץ ישראל, היא לא נותנת פריה בעין יפה. פלא גדול, פלא גדול. אתה רואה את הדברים שלו, אתה אומר, חכם עדיף מנביא. כך היה. אומר, כששולטים גויים בארץ ישראל, היא עבדה הארץ. זה נקרא חורבן. כך הוא כותב, דבר מבהיל הוא כותב את זה. וכשיהודים שולטים בארץ ישראל, יש לארץ ברכה עצומה, עצומה, עצומה. זה דבר פלא, כותב אותו רבי יוסף חיים, וצריך לזכור אותו כי הוא מאוד מאוד חשוב. עוד יש דבר שכותב רבי יוסף חיים, האמת היא כל השיעור היום, אתם תלמדו את אהבת רבי יוסף חיים לארץ ישראל, אנחנו נביא דברים בעיקר ממנו. הוא כותב באיזה מקום, קושיה מאוד מעניינת גם כן, ממש, דברי נבואה. הוא כותב, הגמרא אומרת, אנחנו אומרים, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל, נכון? הגמרא אומרת, מי שאומר, הריני נזיר ביום שבן דוד בא בו, אומרת הגמרא, כל יום הוא אסור לשתות יין. למה? כי כל יום אולי יבוא משיח. אז אם אתה אומר, כל יום שמגיע בן דוד, אני אסור, אז אסור כבר מהבוקר לשתות, אולי יבוא בצהריים. חוץ משבתות הימים טובים, שהמשיח לא מגיע, כדי לא לעשות. אז הוא מקשה, אם אתה אומר שכל יום יכול משיח להגיע, אין הפירוש בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. שאלה, שואל את זה הטור אבן, ועונה רבי יוסף חיים, תירוץ, פלא, ממש מתאים לימינו. הוא אומר, יש יום שמשיח בא. זה משהו אחד. הוא באמת יכול לבוא בכל יום. אבל קיבוץ גלויות שקשור להסרת שיעבוד מלכויות הוא בחודש ניסן. הוא באמת צריך לדעת ביום הזה, אנחנו ראש חודש ניסן, ראש חודש אייר, שזה עדיין סוף ניסן, זה היום שבו ברחו כל תושבי צפת באופן פלא, היום הזה, היום, אנחנו יום הזה, יום פלא גדול, ביום הזה זה קרה. היום הזה היהודים קמו בבוקר, לא נותר הרבה אחד בכל גבול מצרים. נעלמו כולם. זה בא הרוח, תסיים ורוח, תסיים. שערה תפיץ אותם, נעלמו כולם. עכשיו, לא רק פה קרה בצפת, זה קרה בחיפה, זה קרה בירושלים, זה קרה פה בליפתא, סיפר לנו אלידר. הוא סיפר לנו, אומר, אני, הוא סיפר לי, אומר, אני ראיתי במו עיניי. לא ראיתי, הייתי במו עיניי. אומר, ליפתא היה כפר של רעים מצורעים. עומדים פה על הדרך לירושלים, כל מי שבא ורואים אותו, גונבים אותו, שודדים אותו, רוצחים אותו. אומר, הגענו, קיבלנו הוראה להתקיף אותם. אומר, איך להתקיף אותם? אנחנו לא יודעים להילחם, לא לנו כלום, לא לנו, אלא בקושי יש לנו נשק. אלה יש להם נשק, כל החיים שלהם יודעים איך לשפוך דמים. מה נעשה? איך נתגבר עליהם? הוא סיפר לי. סיפר שם, באוזניי שמעתי. הוא אומר לי, אמרנו, יש לנו פה מישהו אחד, חבר שלנו יודע לעשות חומר נפץ. לקחו פח של זיתים, אומר, מילא אותו חומר נפץ, תוצרת בית. אומר, באנו שם, ראינו, חיפשנו איזה בית, ראינו איזה בית, ככה נראה לנו מכובד. הלכנו אליו ככה, זחלנו, שמו את החבית של החומר נפץ, שמו איזה פתיל, רחוק, הדלקנו ורצנו, ברחנו. זה מה שאנחנו יודעים לעשות. אומר, הפתיל דלק, הגיע לחומר נפץ, התפוצץ, כנראה היה מכובד החומר נפץ, טוב. הבית התחיל לבעור, נפל, חלק נפל, חלק נשרף, חלק פה. אומר, בבית הזה כנראה גרו פחדנים גדולים. אומר, הם ברחו מהבית, וצעקו, היהודים באים, היהודים באים. משפחה אחת מספיק. רצים בכל הליפתא פה, אומר, תוך שעה כל ליפתא על חמורים, בורחים מהכפר, אומר, תוך שעה כל הכפר נהיה ריק. תזרם ורוח תסיים, ושערה תפיץ אותם. כך אומר הפסוק בישעיהו, כך קרה. תזרם ורוח תסיים. כך היה.
ככה היה בקטמון, ככה היה בחיפה, ככה היה בתל אביב, ככה היה באשקלון, ככה היה בטבריה, ככה היה גם בצפת. וכשהם פינו את הבתים, אז יהודים יכלו להגיע. זה שאומר רבי יוסף חיים, יש קיבוץ גלויות ושיעבוד מלכויות זה צד אחד, ויש יום שבן דוד בא בו זה יום אחר. אלה שני שלבים שונים. זה נקרא ימות המשיח, זה נקרא משיח. ימות המשיח זה שיעבוד מלכויות וקיבוץ גלויות. הוא עוד לא מגיע, אבל זה הימים שהוא צריך להגיע. ויש יום שבן דוד בא בו, זה יכול להיות בכל יום. אז זה כתוב רבי יוסף חיים, וזה דברים שצריכים לזכור אותם ולומר עליהם, תודה רבה, אנחנו ביום הזה מודים לקדוש ברוך הוא, על כל הנס הנפלא הזה שעשה לנו, ברוך השם. מאז עלו לארץ, היו אז 600 אלף יהודים בארץ, 650 אלף, היום יש כבר, שמעתי, 7 מיליון יהודים בארץ ישראל, ברוך השם. וברוך השם הארץ נבנתה, וירושלים נבנתה, ולא צריכים אישור לא מהבריטים, ולא מהטורקים, ולא מהסולטן, ולא מהמלכה, ולא מהנסיך פיליפ, ולא מהמלכה ויקטוריה. תודה רבה, תתנו ירושות אתם בלונדון, אנחנו פה בירושלים. ויהודים עולים לארץ, ולא רק עולים, וברוך השם יש פה ישיבות לרוב, ויש פה תלמידי תורה לרוב, והשתבח שמו איזה ברכה יש בארץ, אבל זה הכל מתחיל מהיום הזה, ולכן אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, הודעה גדולה. ולאותו אמר לכם, יש עוד חוץ מכל זה גם להודות לקדוש ברוך הוא מה שקורה היום. סיפר לי חבר, יש לו חברת מחשבים, ויש לו סניפים בכל העולם. אומר לי, תשמע, אומר לי, אני מדבר עם חברים שלי, בארצות הברית, באירופה, בכל מיני מקומות, בדרום אמריקה, בצפון אמריקה, בהודו, בסין, בכל מקום. כל מקום שאני מדבר איתם, אומרים, אסון, הקורונה הזאת היא הורגת אותנו. איך אתם הצלחתם להשתחרר? ראינו שיש לכם בתי כנסת מלאים, כותל מלא, הלל מלא, איך זה? מה, שמענו שאצלכם כבר עוד מדברים להוריד את המסכות? שמענו שאצלכם בתי חולים ריקים? מה, איך זה דבר כזה קורה? התחלואה יורדת, המתים יורדים, כל העולם עולה ואצלכם יורדים? הנה עכשיו אמרה דוברת ארגון הבריאות העולמי, שבשבוע האחרון, כל התחלואה עלתה וכל המתים רק עלו בכל העולם, ואצלכם רק ירד. איך יכול להיות? מה קרה לכם? תסביר לנו את הנס הזה, אומר, אנחנו כולנו כל היום מדברים על ישראל. כל העולם. אומר, אני שומע את זה בטלפונים וכל החברים שלי. יוצא החוצה, פותח חדשות, מה אני שומע? כמה רע פה, כמה קשה פה. לא מבין, אוזן אחת אני שומע איזה מופלאים אתם, עוד שנייה אני שומע כמה קשה, כמה רע. אתם יודעים שעל פי הלכה, אומר רבי יוסף חיים, אסור לדבר רע על ארץ ישראל, אפילו לא על זה. אסור לדבר על ארץ ישראל, יש כבר סיפור על רבי עמי ורב אסי, שהגמרא אומרת שהיו הולכים מטולה לשמשה, משמשה לטולה. זאת אומרת, בחורף היו הולכים למקום שיש שמש, בקיץ הולכים למקום שיש צל. אז הוא אומר רבי יוסף חיים, למה היו עושים את זה? אומר שאדם לא יגיד, חם בארץ ישראל, קר בארץ ישראל, ונמצא מוציא דיבה על חלק קרקע מארץ ישראל, ומכאן ילמוד אדם מוסר, השכל, לשמור פיו ולשונו, לבל יוציא בפיו שום דיבור לא טוב על ארץ ישראל, לגלות אפילו אמה אחת מארץ ישראל, אין מצד האוויר, אין מצד חום וקור, אין מצד הפירות, אין בניין הבניין, ואפילו בעת חורבנה שהיא ביד הגויים והבתים של גויים, אל תדבר על הערה, כדי שלא יהיה בכלל מוציא דיבה לארץ ישראל. היום, אדם צריך להתאמס להוציא דיבה לארץ ישראל. כל כך ברוך השם ברכה יש בו בארץ, אדם צריך להגיד תודה, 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 תודה. תודה עצומה לברכה הזאת שיש בארץ. ובמיוחד, שאנחנו שמענו אתמול, שאלה שחשבו עלינו, חרשו עלינו רעה, על עמך הערים וסודית, יעצו על צפוניך, אלה מ... איראן, מנתנז, שנה שעברה התפוצץ להם שם הצנטרפוגות, אמרו נעשה חדש, עשו חדש, עשו אתמול חנוכת הבית, השתבח שמו. צריכים לומר תודה. שום דבר לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. התרגלנו ברוך השם, וטוב שהתרגלנו ברוך השם. אבל אסור להתרגל על השמש הזורחת, ולא ל... האיראנים שמתפוצצים. אל תתרגלו.
אל תתרגלו, צריך לומר תודה לקדוש ברוך הוא, זה לא פשוט. מה זה מובן מאליו? כל העולם לא יודע איך עשו את זה. שאל מישהו, כל ארגוני הביון בעולם, כל הארגוני המודיעין בעולם, לא יודעים איך זה קרה. איך עשו? יודעים שזה הישראלי, מי יכול לומר כזה לעשות? אבל אנחנו לוקחים את זה כאילו מובן מאליו, זה לא מובן מאליו, זה צריך להגיד תודה רבה. והכל מתחיל מזה שהורידו מעלינו את השעבוד מלכויות. עדיין קצת בדם נעשה לכופף אותנו, אבל לא נראה לו שיש לו יותר מדי כוח לבן אדם. זקן, שם ישמור עליו. זה תודה, אנחנו צריכים לומר על זה תודה רבה. אבל עד כאן דיברנו על הצדדים שכולם רואים. יש איזה פירוש, מביא אותו רבי יוסף חיים בספר אבן שלמה. אני אומר לכם אותו עכשיו, האמת אתם צריכים לכתוב אותו, לשים אותו בכיס, כל יום להוציא אותו ולקרוא אותו ולשים אותו חזרה בכיס. הוא אומר ככה, הוא אומר, דע לך שארץ ישראל מצליחה להביא ברכה לעם ישראל. כמו שכתוב אצל אברהם, לך לך, הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לארץ ישראל, למה? אל הארץ אשר אראך, למה? כדי שתהיה גוי גדול, אז רק בארץ ישראל, וכדי שאברך אותך ואברכך, והגדלה שמך, והיה ברכה, ונברכו בך כל מי, זה יכול לקרות בארץ ישראל. אומר המהר"ם אלשיך, אני קורא לכם את הלשון שלו, מי שיספיק שיכתוב, אל יעלה על רוחך, כי מהותך בחוץ לארץ, ומהותך בארץ אחת היא. אל תחשוב שאתה בארץ ואתה שם אותו דבר. לא, כי לא דע. כי בהיותך בחוץ לארץ, אינך דבק עם שורשך, ואינך בעצם שלם. בחוץ לארץ אדם לא יכול להיות דבוק בשורש שלו. זה כמו עץ בעציץ. הוא לא דבוק לשורש שלו. כי אם כאילו נפרד קצתך מקצתך, כי נפרד אתה מעיקרך משורשך. אז אם עץ מנותק מהשורש שלו, הוא בקושי חי. אך בלכתך אל הארץ, אתה הולך ומתחבר אל עצמך ושורשך. וזהו, לך, לך. תלך אל עצמך, תתחבר לשורש שלך. שהוא כלך ולעצמך אתה הולך. הוא השורש הדבק באלוהיך. כי איכותך מתעלה ומתקדש ומשתלם בזה. אתה נהיה הרבה יותר טוב. כי הנה אין עצמותך בחוץ לארץ כעצמותך בארץ. כך כותב המהר"ם אלשיך, עיר הקודש צפת כידוע. רבו היה אחד מחבורה של רבי יוסף קארו ושל הארי הקדוש. הוא אומר, דע לך, זה הפשט של הדברים שאלוקים מדבר עם אברהם אבינו. כשאתה בארץ ישראל, אתה מתחבר לעצמך ולשורשך. אתה מתחבר אל השורש הדבק באלוהיך. כשאדם מתחבר לשורש שלו, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. זה הוא אומר, דע לך, תתחבר, אתה בארץ ישראל, זוכה להתחבר לשורש, אם אני אדבק בקדוש ברוך הוא. בחוץ לארץ, אתה לא זוכה להתדבק בשורש, וממילא אתה לא זוכה להידבק בקדוש ברוך הוא. כך כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, כל ישראל שבחוץ לארץ, חס שלום כאילו עובדה עבודה זרה בתארה, שנאמר כי גירשוני היום מסתפח מנחלת אלוקים, לאמור לך עבוד אלוקים אחרים. אומרת הגמרא, וכי מי אמר לו לדוד לך לעבוד אלוקים אחרים? אלא בשעה שאמרו לו, גירשו אותו מהארץ, כאילו אמרו לו, לך עבוד אלוקים אחרים. זאת אומרת, חיטה, ככה, עד כדי כך? כאילו אין לו אלוה? עד כדי כך? מסביר, זה מה שמסביר המהר"ם אלשיך. אתה מתנתק מהשורש שלך? אתה אדם מתנתק מהקדוש ברוך הוא. אז מה יגידו, מה, כל התנאים, כל האמוראים שיהיה בחוץ לארץ? אז הגמרא אומרת באמת דבר מאוד מעניין, דבר מאוד חשוב, כואב מאוד. אומרת הגמרא, אין תורה כתורת ארץ ישראל, ולא חוכמה כחוכמת ארץ ישראל.
על הפסוק, ולציון יאמר איש ואיש יולד בה והוא יכונני העליון. אומרת הגמרא, אמר רבי, חד מיניו עדיף כתרי מינם. זאת אומרת, כל תלמיד חכם בארץ ישראל הוא כמו פי שתיים מתלמיד חכם בבבל. אמר רבא, וחד מינן, כיסה לכלהתם, אחד מאיתנו, כשהולך לשם, הוא נהיה כמו פי שתיים מהם. אבל שם, כל אחד הוא כמו פי שתיים מאיתנו. אז יוצא שהוא נהיה פי ארבע. והגמרא אומרת, הוכחה, דה רב ירמיה, דחייה והכה, לא אבי ידע מקאור רבנן. כשרב ירמיה היה בבבל, הוא לא הבין מה מדברים. אבא ורבא, גאוני עולם, חריפים שבחריפים. אבל כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא כבר זלזל בנו, הוא כבר פתאום נהיה חכם גדול. הוא אומר, למה? כי אוויר עד ארץ ישראל מחכים. זה מה שאומר המהר"ם אלשיך, אתה לא אותו דבר, אתה לא אותו אחד. אתה מישהו אחר. זה הפסוק, ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה. כאילו נולדת מחדש. נולדת מחדש, עד כדי כך. ועוד אומרת הגמרא, היה חכם אחד, קראו לו רבי זרע, עלה לארץ ישראל, מספרת הגמרא, שכשהוא עלה לארץ ישראל, הוא צם 100 תעניות לשכוח את תלמוד בבלי. 100 תעניות, אומרת הגמרא, כי אחד לא נתרדה, אומר רבי יוסף חיים, ונראה בוודאי שלא יתפלל שישכח גוף התלמוד, כי תורת אמת הוא, רק רצה שישכח סדר הלימוד שלהם, כי סדר הלימוד של חוץ לארץ מוליד ומסבב שיריבו זה עם זה בלימודם, שכל אחד נכנס בדברי חברו, הוא מקשה לו רבות כדי שיתיישב את דבריו, זה צועק מכאן, זה צועק מכאן, והוא הורגל בלימוד זה בקטנותו, וכל הרגל שהורגל בו אדם מקטנותו קשה עליו לפרוש ממנו. לכן הוא צריך להתענות ולהתפלל על עצמו שישכח אותו הסדר של הלימוד אשר הורגל בו. והערב לו סדר הלימוד של ארץ ישראל, שהם נוחים זה לזה בהלכה. ואין אדם נכנס לתוך דברי חברו, כי הגמרא אומרת שתלמידי חכמים של ארץ ישראל נקראים יצהר, שנוחים זה לזה בהלכה כשמן זית, ותלמידי חכמים של בבל נקראים זיתים שמרורים זה לזה בהלכה, כזית. לכן, עצם המעבר מבבל לארץ ישראל עושה שני דברים. בלימוד תורה הוא נהיה פי ארבע. וגם באופן לימוד התורה הוא מתהפך ממרירות של זית לזקות של שמן זית. ממצב של חובלים שמחבלים זה לזה בהלכה, למצב של נועם, שנעימים זה לזה בהלכה, שמנעימים זה לזה בהלכה. זה שאומר המהר"ם אלשיך, אתה לא אותו דבר פה ושם, נולדת מחדש, ולציון יאמר איש ואיש יולד בה, אתה לא אותו אדם, אל תתבלבל. המהר"ם אלשיך עבר את זה על בשרו, הוא ראה את בחוץ לארץ, ובא לארץ ישראל, אומר, זה לא אותו, או לא אותו אדם. פעם פגשתי, איזה יהודי זקן, מבוגר. לא הכרתי אותו, אבל ישבתי לידו, שאלתי אותו מאיפה אתה. הוא אומר לי שהוא למד בפונוביץ' של הרב קהנמן. יש הקים את ישיבת פונוביץ'. קפצתי עליו כמוצא של הרב. אמרת לו, למדת אצל הרב קהנמן? תגיד לי איזה חידוש משמו. הוא הקים את הישיבה, איזה זכות, כמה תלמידים זה יכל ללמד. ישיבת פונוביץ', כולנו מכירים, פורסמת. הוא הקים אותה בתקופת השואה. אז הוא אומר לי, היה אומר הרב קהנמן, אומר, היה אומר להם בתלמידי הישיבה, כמה כבר למדו אז בישיבה, 10-20 תלמידים. היה אומר להם, תדעו לכם, אני הכרתי את כל גדולי התורה שהיו באירופה, בליטא. ליטא הייתה אז מרכז התורה של אירופה. הכרתי את כל גדולי התורה של ליטא. ראיתי אותם לומדים תורה.
וראיתי אתכם לומדים תורה בארץ ישראל. התורה שלכם הרבה יותר מהתורה שהייתה בליטה. הרבה יותר מהתורה שהייתה בליטה. זה תורת ארץ ישראל. אמרתי לו, תשמע חביבי, טוב שפגשתי אותך. טוב שפגשתי אותך. בגמרא זה כתוב. אני אבל אף פעם לא ראיתי תורת חוץ לארץ. האמת כאן ראיתי. אבל זה לא מתקרב בכלל למה שיש פה בארץ ישראל. לא מתקרב, התורה שיש בחוץ לארץ. יבורכו כל גדולי התורה שיש שם בחוץ לארץ, אבל אין לה אפילו התקרבות, וזה גמרא אומרת. וזה מה שאומר המהר"ם אלשיך, ולכן המעלה הכל כך גדולה של ארץ ישראל. לכן הגמרא מספרת על רבי זרע סיפור, יש סיפור בגמרא על רבי זרע, שכשרבי זרע עולה לארץ ישראל, לפני שהוא רוצה מטמא את העניות האלה, הוא מגיע לירדן, ולא היה גשר, הייתה שם הסירה שמעבירה אנשים מצד לצד, זה נקרא מעבורת, והסירה לא הגיעה. והיה שם חוט שקשור מעל, מקצה לקצה על, על הירדן. זאת אומרת, הגמרא, האורך שלו 50 אמה, 25 מטר. רבי זרע מסתכל, הוא אומר, תחכה פה עוד רבע שעה, תבוא המעבורת, תיקח אותך. אמר, רבע שעה בחוץ לארץ? רבע שעה בחוץ לארץ? קפץ על החוט, על החוט התחיל לזחול ככה כמו זה. על החוט, להגיע לארץ ישראל. היה שם איזה נוצרי אחד, מסתכל עליו ואומר לו, עם פזיז אתם. הוא אומר, מה פזיז? הוא תלוי על החוט, צועק עליו, אתה עם פזיז. מה פזיז? אומר לו, אתם עוד ממתן תורה הייתם פזיזים, אמרתם נעשה ונשמע. נשארתם פזיזים. אמרו לו, מה פזיזים? מה אתה מטפס על החוט? חכה על האונייה, מה אתם כזה עם קפצני? אומר לו, מה אתה, אתה יודע איזה מה זה ארץ ישראל? כמה משה התפלל לארץ ישראל? אני יכול להרוויח עוד רבע שעה בארץ ישראל, אני אפסיד אותה? לא אפסיד אותה. אני מוכן להתבזות, לקפוץ על החבל, העיקר להגיע לארץ ישראל. באמת ככה הלכה, כתוב בשולחן ערוך, שאם לאדם יש שתי אוניות שלוחותו לארץ ישראל. אחת נוסעת ביום שישי, לוקח לה 5 ימים, אחת נוסעת ביום ראשון, גם לוקח לה 5 ימים. רק אם הוא ייסע ביום שישי, הוא צריך לנסוע בשבת, כי האונייה לא עוצרת לכבודו בשבת. אם הוא נוסע ביום ראשון, אז הוא לא יצטרך לחלל שבת. מתי ייסע? ביום שישי או ביום ראשון? אומר השולחן ערוך, סע ביום שישי. סע ביום שישי. למה אל תפסיד יום אחד בארץ ישראל? אני אומר את זה לכל אחינו שנמצאים בחוץ לארץ. שמעתם את השולחן ערוך? שמעתם את ההלכה? שמעתם מה עשה רבי זרע? עכשיו אמצע השיעור, אתם לא צריכים לשמוע עד סוף השיעור. עכשיו אמצע השיעור, לכו, תתחילו להרוס את החפצים, להזמין כרטיס, לעלות לארץ ישראל. חבל, כל רגע. כל רגע זה לך, לך. אתה מתחבר לנשמה שלך. אתה מתחבר לשורש שלך. אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. מה אתה עושה בניו יורק? מה אתה עושה באמריקה? גם לא כדאי לך שם הקורונה מזיקה. בוא לפה. הארץ מחכה לך. השכינה מחכה לך. הקדוש ברוך הוא מחכה לך. גם תקיים מצווה גדולה. בוא. ברוך הבא. יש פה בתים. ארץ טובה. תאמין לי, יש פה הכי טוב פה. תלמודי תורה, ישיבות, פרנסה בשפע. עזוב את חוץ לארץ, בוא לארץ ישראל. כדאי לך. גם בתורה תתעלה, גם במידות תתעלה. ככה הגמרא אומרת. והתורה היא אמת לאמיתה. מי אמר את זה? אומר רבי יוסף חיים, זה כתוב מפורש. כתוב בשיר השירים, ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך. הדוד זה הקדוש ברוך הוא, הרעיה זה אנחנו, כנסת ישראל. אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, קומי לך רעייתי יפתי ולכי לך, זה כמו לך לך. כמו שאברהם הלך והתחבר אל עצמו ואל שורשו ואל מהותו,
ולשורש האלוקי שבו, אל הנשמה שבו, גם את, כנסת ישראל, לכי לך, לכי לשורש שלך, למקום שממנו את מתחיה, כמו לך לך. זאת אומרת, זה ציווי, ציווי, אנחנו אומרים אותו משיר השירים ישר לשלמה, זה המעלת הגדולות האלה, אנחנו מזכירים אותם, במיוחד היום, כדי להבין איזה זכות זכינו בשבוע הזה, כמה תודה צריך לומר לקדוש ברוך הוא, עד בלי די. מכיוון אומר רבי המהר"ם על שייח, החיבור מתוך הנשמה, אנחנו פה זוכים לנשמה, יש איזה פסוק גם כן, אומר, נותן נשמה לעם עליה ורוח לא הולכים בה. כשאדם נמצא בארץ ישראל, הוא זוכה לחיבור לנשמה. נותן נשמה לעם עליה. מכיוון שהחיבור הוא מתוך הנשמה, אז כתוב, יש פסוק אומר, מי אלה כאב תעופנה וחיונים אל ארובותיהם. כך אומר ישעיהו הנביא. עננים, כשהם באים לארץ ישראל מהים, הם לא עושים את זה במחשבה, הרוח מביאה אותם. בלי מודעות. יונים שעפים לארובותיהם, זה משהו באינטואיציה שלהם. לא בדיוק מבינים, זה לא שיש להם מצפן ויש להם GPS וזה, אבל המצפן הפנימי שלהם מכוון אותם. זה נקרא חיבור מתוך הנשמה. ויש לזה סיפור מאוד משמעותי. כן? רשי בשיר השירים כותב ככה. איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש אמנה, מראש סיני וחרמון, כולנו קוראים אותו, נכון? אומר רשי, מה זה מראש אמנה? איפה זה ראש אמנה? מה זה אמנה? אומר, הר הוא בגבול צפונה של ארץ ישראל, הוא שמו אמנה. ובלשון משנה, תורי אמנון. בלשון התורה, אור ההר, שנאמר, מנהל הגדות יתאו לכם אור ההר. שימו לב מה שאומר רשי. וכשגלויות נתקבצות ומגיעות שם, הם צופים משם ורואים גבול ארץ ישראל ואווירה של ארץ ישראל, ושמחים. ואומרים עוד היה, לכך נאמר, תשורי מראש המנה, מה זה תשורי? תראי, אבל מה זה תשורי עוד? תשירי, תשירי. סיפר לי מישהו, שכשהם עלו לארץ ישראל, אז הם הגיעו עם האונייה, ראו מרחוק את הארץ, אמרו להם, רואים את ארץ ישראל. הוא אומר, כולם עלו על הסיפון של האונייה, והתחילו לשיר שירת היה. קיימו מה שרשי אומר. כשרואים את צופים, רואים את גבול ארץ ישראל, ואווירה של ארץ ישראל, ושמחים, ואומרים הודיה, לכך נאמר תשורי מראש המנה. רשי כתב את זה לפני, כמה, 800 שנה בערך. אומר לו, רשי, זה נכון מה שאמרת. רשי לא היה נביא, אבל רשי היה חכם עדיף מנביא. יש את זה קושיה יפה של הבן איש חי. יפה יפייה. הוא מביא מדרש, מדרש יפה. כתוב במדרש על חכם אחד שקראו לו יוסטה. יוסטה היה חייתא דציפורין. היה חיה של ציפורי. כולנו יודעים ציפורי, נהיה טבריה, למעלה. הלך למלך לתפור לו איזה חולצה, איזה בגד. מצא חן בעיני המלך, אמר לו, יוסטה, אין עליך, אתה סוף הדרך. איזה יופי, בגדים עשית לי, למשפחה, איך אני משלם לך? אמר לו, יוסטה, תעשה אותי המושל של ציפורי. אכפת למלך, הוא ברומי, יוסטה נמצא בציפורי. אמר לו, אתה המלך, יאללה, שם אותך המושל של ציפורי. קורא לסופר, אומר, תכתוב, יוסטה המושל של ציפורי. טוב, יוסטה חיית, אף פעם לא היה מושל. מושל,
אומר, אני מושל, אני צריך בגדים של מושל, נכון? זה לא בעיה, הוא חיית, הוא יודע איך עושים בגדים, תפר בגדים כמו של המלך. כאלה מושבחים וזה, קנה כלכרה, קנה סוס, קיבל מזכורת, בא לציפורי, שולח שליחים, המושל של ציפורי מגיע. טוב, כל העיר עומדת נדהמת, מי זה המושל שמגיע? יש מושל לציפורי, מי זה המושל החדש? טוב, מגיע כרכרה עם סוסים לציפורי, נכנסת בשערי העיר, כולם אומרים לו, ברוך הבא, מושלנו החדש. מסתכלים עליו, מוכר קצת. אחד לשני, זה יוסטה? לא יכול להיות, תראה איך הוא לבוש. אבל הפנים שלו דומים ליוסטה. כן יוסטה, לא יוסטה, לא יודעים. אומר שם החכם אחד, יש לי בשבילכם עצה. אנחנו נעביר אותו ברחוב הראשי. ברחוב הראשי, החנות של יוסטה נמצאת. אם הוא יסתכל לחנות, זה הוא. אם הוא לא יסתכל, זה לא הוא. טוב? מתלחשים כולם, הנה המבחן. טוב? יוסטה מושל, עובר עם הכרכרה, שמונה סוסים, ברחוב הראשי, מגיע ליד החנות שלו, מזיז את הראש, כולם צועקים, יוסטה! אבל כן, זה אני. מה קרה? קיבלתי אישור, הנה האישור, נהייתי המלך. את הסיפור הזה כתוב במדרש. למה? אומר, זה הסיפור שקורה לעם ישראל. שכשעם ישראל מגיע לארץ ישראל, הוא מכיר את מקומו. מקשה רבי יוסף חיים, אומר, איך מכיר את מקומו? אומר לה, יוסטה, לפני חודש היה בציפורי, אז הוא מכיר את החנות שלו. אבל אנחנו, לפני 1900 שנה היינו בארץ ישראל. זה לא אנחנו, זה הסבא של הסבא של... איך אנחנו מכירים את ארץ ישראל? איך אנחנו שרים שאנחנו רואים את הארץ? ממה? לא מכירים, אף פעם לא היינו פה. שאלה? כן או לא? שאלה? שאלה את הרבי יוסף חיים. גאון עוזרנו ותפארתנו. תקשיבו תשובה. תרשמו לכם אותה, אל תשכחו אותה, היא חשובה. על כן מוכרח אתה לומר, כי אף על פי שבאמת הגופים נולדו בחוץ לארץ, עם כל זה נשמתם היא רוחנית, והיא עולה ויורדת בעולם הזה, וידוע כי הנשמות כל לילה ולילה עולים לשמיים בעת השינה, כדי ללמוד תורה בישיבות של מעלה, וכל עלייתם תהיה בארץ ישראל דרך בית המקדש, כי שם שער השמיים, ולכן כל הנשמות מכירות את ארץ ישראל. כך אומר רבי יוסף חיים, גם אם אתה גר בניו יורק, תבוא לירושלים ונגיד, אני מכיר פה את ירושלים. איך אתה מכיר? כי הנשמה שלך כל לילה עולה דרך ירושלים. אתה מכיר את ירושלים, אתה מכיר את מקום המקדש. וכבר הם מהלכים בה כל לילה ולילה. ולכן אתה, הנשמות שבגופם, מכירים ומרגישים במקום אשר דרכו כפי רגליהם, והם המעוררים את הגוף לומר שירה ולשמוח. תשור עם ראש המנה. כשרואים את ארץ ישראל, שמחים ושרים. למה? כי הנשמה מכירה את ארץ ישראל. נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. לכן, מכיוון שזו המציאות של ארץ ישראל, אז אנחנו אוהבים את הארץ. הנשמה שלנו מחוברת. אנחנו שרים כשאנחנו רואים את הארץ. אנחנו שמחים כשאנחנו רואים את הארץ, כמו שקורה בימינו. לכן כתוב בגמרא, על רבי אבא שהיה מנשק כיפה דאקו. מנשק את ארץ ישראל. ממש, מנשק את כיפה דאקו. אז אני רוצה לומר לכם, כולנו ראינו לפני חודשיים את פולארד, נכון? אני בעזר השם מזכה לראות אותו הערב, אנחנו הולכים להיכנס יחד לקבר יוסף, אז תקנאו בי שאני הולך לראות אותו. לא, לא תקנאו, אני מנציג של כולכם. אומר יונתן, למה אתה נשק את ארץ ישראל? זה אספלט, לא ארץ ישראל, גם יש שם אולי נשפך בנזין, משהו.
לא, הוא אוהב את ארץ ישראל. הוא לא היחידי. כמה דורות נשקו את האדמה של ארץ ישראל. לכן כתוב, איפה למדו את זה? למדו את זה מרבי אבא שהיה מנשק את כיפה דאקו. אקו זה גבול ארץ ישראל. אז כל מי שהיה מגיע לשם, היה מנשק את האדמה. אומר רבי יוסף חיים, נראה לי שבאותו הזמן היו עושים מאבני העיר אקו חפצים, כלים וחפצים וציורים נעים. כאשר עושים עתה בירושלים, מן אבני ארץ ישראל, והיו מביאים כלים אלה לבבל למכור או למתנות, כשהיה רבי אבא רואה אותם, היה מנשקם בשביל כבוד ארץ ישראל. אז כשרבי יוסף חיים היה פה בארץ ישראל, בביקור, הוא הביא אבנים ואפר מארץ ישראל לבגדד. את האבנים הוא קבע ליד המזוזה, כדי שכל אחד שנכנס מנשק את המזוזה, מנשק את האבן, והרצפה שם לא הייתה מרוצפת, הייתה אפר. לקח את האפר של ארץ ישראל, ערבב אותו באפר של האדמה שם, של בית זילחה, של בתי הכנסת, כדי שכשיהודי מגיע לבית כנסת, יתחכך באפר של ארץ ישראל. כך אומרת הגמרא, היה חכם אחד, קראו לו רב חייא בר גמדא, היה מגנדר באפרה, היה מתפלש באפר של ארץ ישראל. היה נהנה, יש לו בוץ על היד, היה אומר, אני לא אשטוף את הבוץ, זה שיהיה לי בוץ של ארץ ישראל. אני זוכר פעם, היינו עם הרב עליו השלום, בקבר יוסף בשכם. זה היה בסוכות. היה שרוף, בדיוק. ולפני שהגענו שם, היה שם כמה בחורים, שקרצפו שם את הזה, ניקו את כל השרפה שהערבים שרפו. איך נראה אדם שקרצף את קבר יוסף מפיח? כמו שאתם מתארים לעצמכם. ככה היו כולם, פנים שלהם מפוחמות וזה. והם ניקו את הכל, הרב מגיע, נכנסנו שם, התפללנו עם לולבים וזה, הקפות. יצאנו משם, הרב רואה שם איזה בחור אחד, כולו פיח. מסתכל עליו ואמר לו, הרב, אמר לו, וואו, מה זה יש עליך? אבק של יהלומים. כולך מלא אבק יהלומים. איזה יופי. הרב נוגע בו, נהיה לו פיח ביד. אמר לו, כולך מלא אבק יהלומים. הסתכלנו עליו, האמת כך הוא היה נראה. פיח, משום מה זה נראה כמו יהלומים. ככה זה. כל אחד מבין, נכון? זה, אתה אומר, זה פיח של יוסף הצדיק. אז ככה, כתוב על רבי חייא בר גמדא, היה מתפלש באפר של ארץ ישראל. אז ככה רבי יוסף חיים הביא לבגדד אפר מארץ ישראל, כדי שכל אחד יהיה לו טיפה על האבק של הנעליים שלו, כשהוא חוזר הביתה, טיפה אבק מארץ ישראל. אתם יודעים מה קרה בגלל זה? קראתי איזה מחקר, אומר, רובה דה רובה של יהודי בגדד וזה, עלו לארץ ישראל. מכל הגולויות האחרות, חלק פה, חלק מפוזרים בחוץ לארץ. אבל מאלה שהיו שם, מהאבנים האלה, מהאפר האלה, מהדרשות שאנחנו קוראים אותם עכשיו, רובה דה רובה, 95% נמצאים פה בארץ. 5% יבואו בעזרת השם בקרוב. יש איזה דבר תורה שאני שמעתי אותו פעם מהרב עליו השלום. יש בגמרא כתוב, רבי חנינא היה ומתקן מתקלה. מה פירוש? יש שני פירוש. יש פירוש רש"י, יש פירוש תוספות. פירוש רש"י אומר, היה רואה איזה מעטפה של ארטיק זרוק ברחוב, היה אוסף אותה, שם אותה בפח. מה, שיהיה לכלוך בארץ ישראל? היה רואה איזה בור שיש בכביש, היה אומר, מביא פועל, תסתום פה את הבור הזה, תשים פה אספלט. לא היה אספלט, תשים, לא יודע מה תשים. סוגר את הבורות, כדי שאף אחד לא יגיד, הכבישים לא טובים בארץ ישראל. אז תארו לעצמכם כמה טובה צריך להגיד למעץ, נכון? ולשר התחבורה, שבונים פה גשרים ובונים פה כבישים, שכל כביש הוא כזה סוף הדרך, אה? אז צריך להגיד להם, אתם כמו רבי חנינא. זה פירוש רש"י, פירוש תוספות, אומר, מה זה מתקן מתקלה? אז הוא אומר, היה שוקל את האבנים, ומוצאם קלות. רבי חנינא היה לו כישרון,
מרים אבן, אומר, זה עוד לא הגענו לארץ ישראל, מרים עוד אבן, זה לא ארץ ישראל, מרים, או, זה ארץ ישראל. תגיד מה זה, זה אותו דבר. תיקח את, תיקח את האבנים האלה, תשקל אותם במשקולת, אותו משקל. מה זה האבנים שארץ ישראל יותר כבדות? אז כנראה במשקל מברזל, זה אותו משקל. אבל במשקל ביד של רבי חנינה, זה היה משקל אחר. הרב עליו השלום, היה מתלהב מהפירוש הזה. למה היה מתלהב מהפירוש הזה? כי גם הוא היה ככה. הרב היית אתון לו פירי מארץ ישראל, היה מרגיש, פירי מחוץ לארץ. סיפר לי פעם מישהו, כשהרב היה לבית חולים, הביאו לו זיתים. אמר להם, זה מארץ ישראל? אמרו לו, כן, זה מארץ ישראל. הרב תאכל. אמר לו, אחר כך אני... לא רצה לאכול. אותו אחד אמר, מה זה? אמרו לי, ארץ ישראל. אבל הוא ראה שהרב לא רצה לאכול. הלך למוכר, אמר לו, אמרת לי, ארץ ישראל? אמר לו, כן, מארץ ישראל. בוא תפתח את הקופסה, תבדוק אותה. הוא הלך, חיפש, חיפש מצאת הקופסה. בוא תסתכל מאיפה זה. תסתכל, יוון. עכשיו אני מבין למה הרב לא אכל מהזיתים האלה. מי שיש לו חוש, מי שמחובר לנשמה שלו, יודע מה זה פרי מארץ ישראל, מה זה פרי לא מארץ ישראל. זה מה שכתוב בחנינה, שהיה שוקל את זה. אז אתה רואה את החומריות של ארץ ישראל, אבל באמת החומריות הזאת היא רוחניות. היא רוחניות. חיי נשמות אוויר ארצך. אבל זה צריך לדעת, זה רק מי שהוא יהודי יכול לראות את זה. אומר, גוי לא יכול לראות את זה. כותב רבי יוסף חיים, פירוש, אחי וראי, תקשיבו, פירוש, עליו נאמר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף, תקשיבו עכשיו. גם קודם, אבל גם עכשיו. יש בגמרא כתוב, בפסוק אומר, כי הוריש גוי מפניך, והרחבתי את גבוליך, ולא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני אדוני אלוהיך שלוש פעמים בשנה. אומרת הגמרא, מלמד שתהיה פערתך רואה באפר, ואין חיה מזיקתה. תרנגולתך מנקרת באשפה, ואין חולדה מזיקתה. אבל הדברים קל וחומר, ומה אלו שדרכם לזעוק, הפרה, התרנגולת, לא נזוקים, בני אדם שאין דרכם לזעוק על אחד כמה וכמה. בקיצור, אומרת הגמרא, כשאתה עולה לירושלים בשלוש רגלים, אף אחד לא יחמוד את ארצך, אפילו לא בעלי חיים. אומר רבן איש חי, איך זה יכול להיות? מה אתה רואה? יש פרה, עובר שם איזה חיה, כן? רוצה לטרוף אותה, לא טורפת אותה למה? איך יכול להיות? יש תרנגולת, עובר איזה שועל, רוצה לאכול אותה, לא, למה הוא לא אוכל אותה? וכן העניין בארץ ישראל, שפורס הקדוש ברוך הוא מסך רוחני על טוב של ארץ ישראל, שאין עיני זרים יכולים לראותו. כדי שיחמדו את הארץ, כדי שהם לא יחמדו את הארץ. דאין הלב חומד, אלא עד שהעיניים רואים תחילה. גילה לנו רבי יוסף חיים, סוד. אתה רואה את ארץ ישראל, אתה שר. נכון? תשור עם ירוש המנה. הבאנו שלום עליכם, נכון? כולם שרים שנגיעים לארץ ישראל. ואתה רואה את הגויים, בורחים מהארץ. 30,000 ערבים עוזבים את ארץ ישראל כל שנה. אמרתי את זה, לא רוצה לומר איזה חבר כנסת אחד תעצבן עליי. מה אתם תעצבן עליי? תעצבן עליי שבורחים, מה אתם תעצבן? תעצבן על הקדוש ברוך הוא, מה אתם תעצבן עליי? תריב איתו, בוא נראה מה, איך תצא גיבור. מה זה המציאות? למה? מה, הם לא רואים כמה טוב פה? לא רואים כמה טוב פה? שפורס הקדוש ברוך הוא מסך רוחני על טוב של ארץ ישראל,
שאין עיני זרים יכולים לראותו. לכן הם בורחים לאירופה, בורחים לאמריקה, בורחים לדרום אמריקה. תברחו, זה בסדר גמור. אבל אנחנו, חס ושלום שלא נלמד מהם. יש כאלה שיש להם מסך רוחנים, לא רואים את הטוב של ארץ ישראל. אבל אנחנו נלמד מהרב, נלמד מהצדיקים, נלמד מרבי אבי ורבסי, נלמד מרבי חנינה, נלמד מהצדיקים לראות את הטוב של ארץ ישראל, נלמד מהמהר"ם אלשיך, לראות איזה טוב יש בארץ ישראל, שאתה בעצמך מתאבך כשאתה מגיע לארץ ישראל. התורה שלך עולה פי כמה וכמה, המידות שלך עולות פי כמה וכמה, הברכה שלך עולה פי כמה וכמה, הקדושה שלך עולה פי כמה וכמה. אתה לא אותו אדם, פה ולא, זה אתה הרבה יותר טוב פה. אתה מחובר לשור שלך, יש לך אלוקים, אתה במעלה גדולה. איזה זכות, איזה זכות, איזה מעלה נפלאה. זה דבר מאוד חשוב לדעת כמה הדבר הזה חשוב, ולכן אדם צריך תמיד להשתדל, להסתכל ולראות את הנשמה, את המעלה של ארץ ישראל. זה שאומר דוד המלך, שיר המעלות לדוד, שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירופלם בנייה קשר חובה ליחדיו, כולנו מכירים, ששם עלו שבטים שבטייה עדות לישראל. אומר המהר"ם אלשיך, מביא אותו הבית איש חי, ומה פירוש? אומר, הגמרא אומרת, מה פירוש ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו? זאת העיר שחוברה לירושלים. אומרת הגמרא, מכאן שיש ירושלים של מטה, ויש ירושלים של מעלה. אומר השפת אמת, יש ארץ ישראל של מטה, יש ארץ ישראל של מעלה. יש מקדש של מטה, יש מקדש של מעלה. כאשר רואה את הבהר, ידוע. אומר, איך אנחנו יודעים את הדבר הזה? אומר, ששם עלו שבטים שבטי יהדות ישראל, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. אומר, במקום שיש שתי רגליים של בן אדם, פתאום יש לך בן אדם, בפשיט עדיים ורגליים, איך יכול להיות דבר כזה? איך הדבר כזה קורה? אומר, מכאן אתה למד, שירופלם הבנויה, יש לה תכונות כמו העיר שלמעלה, הרוחנית, ששם אין הגבלה של מקום, שזה משפיע פה על העיר הזאת, שהיא מחוברת אליה, וזה משפיע, וגם בעיר הזאת יש, גם בחומריות שלה יש תכונות רוחניות. זאת המעלה של ארץ ישראל, שגם בחומריות של ארץ ישראל, בפירות של ארץ ישראל, באפר של ארץ ישראל, באבנים של ארץ ישראל, יש תכונות רוחניות. בוודאי ובוודאי, בתורה של ארץ ישראל, במידות של ארץ ישראל, יש תכונות רוחניות, ואנחנו בדור שזוכים לראות את הדבר. לראות, לראות את זה עין בעין. זה דבר פלא, אבל זה דבר עובדתי. אנחנו רואים אותה, ואני אומר את זה לכל מיני קהילות של יהודים בחוץ לארץ. אני אומר להם, תסתכלו. בכל הקהילות של היהודים בחוץ לארץ, יש התבוללות נוראה. 50, 60, 70 אחוז. פה בארץ ישראל, ברוך השם, ההתבוללות יש, לצערנו, עוד 5%. אבל גם זה הולך ופוחת. הולך ופוחת. אני השבוע, מה זה השבוע? היום פגשתי. אנשים שהתבלבלו וחזרו בהם. חזרו והתחזקו וחזרו לדרך הקודש, לדרך השם. ברוך השם, גם מי שנופל נתקן. איך אומרת הפסוק, איך אומרת הגמרא? כל מי שגר בארץ ישראל נשאו אבון. אל תאמר שכן חליתי, כן, אומרת הגמרא, העם היושב בה נשוא אבון, וכל מי שהולך בארבע אמות,
הרי הוא בן העולם הבא. ומי שנמצא פה, נשוא, למה נשוא? אומר רבי אברהם אזולאי, תלמיד של הארי הקדוש, סבו הגדול של החידה. הוא אומר כך, שימו לב למילים, הוא אומר, אם אתה רואה יהודי שגר בארץ ישראל, אתה יודע שהוא צדיק. וגם אם אתה מסתכל בעיניים ואתה רואה אחרת, אומר, העיניים שלך מטעות אותך, הוא צדיק. שאם הוא לא היה צדיק, הארץ הייתה מקיאה אותו. כשרבי יוסף חיים אומר, אז למה יהודים גלו מארץ ישראל, בבית ראשון ובית שני? אז הוא אומר, כי הארץ מחפרת אליהם, כן? הארץ מחפרת, אבל אם אדם, הארץ מחפרת לו והוא ממשיך, מחפרת לו והוא ממשיך, אז מה לעשות? בסוף אין ברירה אלא לזרוק אותו. אבל אדם צריך לדעת שכשהוא בארץ ישראל, הארץ מחפרת עליו, כן? וחיפר אדמתו עמו. אדמת ארץ ישראל מחפרת על העם. וחיפר אדמתו עמו. אנחנו, יש לנו זכות עצומה. זכות עצומה. פה, לחיות בארץ ישראל, בארץ הקודש. אנחנו רוצים להתפלל על אחינו, שנמצאים בגלות, בכל מקום שהם. שהקדוש ברוך הוא יקיים בהם, ושבו בנים לגבולם. עוד הקבץ עליו ונקבציו. יתקיים בהם, ואתם לאחד אחד תקבצו בית ישראל. שלא יישאר יהודי אחד, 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 אחד בחוץ לארץ. לא מוותרים על שום יהודי. את כולם אנחנו רוצים אותם פה. אפילו הרפורמים, תבואו, נטפל בכם פה. העיקר תבואו. תבואו. אנחנו רוצים שלא יישאר יהודי אחד בחוץ לארץ, ויהיה רצון שנזכה לראות את כל עם ישראל כאן בארץ ישראל, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל. נלך הפץ למען צדקו הגדיל תורה ויעדים, ותשבי קדש שמי רבה, ועל מה תגורך יותר ורבים שמותר, ועצמך פוקדי ותערב משיבי, וחי חון ובמכון הקדוש ברוך ישראל, בעגלה בזמן כללי, ואמרו אמן. יש של צדקה, אחד חתן נכה על כיסא גלגלים שצמח זה מהפוכה היא לא ידוע, ותינוק שנולד ממום, ואדם שבוי בחובות נראה לי זורח עכשיו אתם מתחתם לחפשים אחריו, בואו לברכה.